היום ה-26 לפברואר 2010, יום שישי, אנחנו עושים שבת בבית. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מה עינייך? לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון, הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחילתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. כן. עכשיו צריך אמן. תראו גם מהאצבע אולי, לא? קצת חלה? כן, אני מבין מה. שפכי בצלחת קטנה כפרה. קטנה, לא כזה. אין לי קטנה. אין קטנה יותר. בוא כפרה, נשים את הכיפה. לא לאכול את הכיפה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ומוציא לחם מן הארץ. טלטלוני קטן. אני הראשון צריך לדבר, נכון? נראה לי כן. יש יש לו. עזוב. יאללה, אני מוזגת. יאללה, שים לך גם את המוסקה בצלחת. כן. שבת שלום נסיך. שבת שלום אשתי. שבת שלום אמי. אני עוברת את המשקה. ואני מקווה שיצאת. אוי. איפה הכיפה? דור, ויתרת על הכיפה? אין מספיק מים. אמא, תספרי לנו בינתיים מה עשית. לאכול. עשיתי מפרום עם קוסקוס. תכף תראי את זה גם למצלמה. ועשיתי מוסקה. וזה הכל פעם ראשונה. מה כפרה? פעם ראשונה. אמא, נראה לי אני מביא את המצלמה לראות את המטעמים. מה נסיך? מה קרה? מה כפרה? אתה רוצה עוד זה? הנה, קח, יש לך כאן. וואי. קח. עכשיו אני אשים לי ולאוריקי. ניתן לו בינתיים אייל איתו משהו. רגע, אנחנו באים לראות מה עשית במטבח. אם אנחנו באים... תראה את העוגה גם. את העוגה אני צריכה לשים. זה העוגה. סוכר. קינוח. איזה קוסקוסים עשתה. אם תני לנו הסבר מה אנחנו רואים פה. זה המוסקה. כן. מה יש זה בה? המפרום. תספרי לנו מה יש במטעמים האלה. בשר. ניסיתי. אני מקווה שיצא טעים. זו פעם ראשונה שאני עושה את כל הדברים. ברור שיצא טעים. לא, שום דבר לא ברור, בוקי. קודם תטעם, אחר כך תגיד. לי זה ברור. צלחת גיבורה עשית לי. כן, תאכל. תשבי, תאכל.
אכלתי קצת מהבשר של המפרום. אני לא אופית. יאללה, ריקי. גם אתה תיאבון. תיאבון. ריקי, פתח את הפה. מה מי? אמא, אליפות. מה האליפות? תסביר. הקוסקוס אליפות. בינתיים כבר שאכלתי אליפות. וואי, הרוטב טעים. נכון? הכל טעים. וואי, המפרום טעים. מעולה. אני חושבת שריקי יאכל גם מהירקות. יד כפרה. מה, אולי ניתן לו משהו אחר במקום החלה ביד? הנה, תביא לי את החלב, אבל הוא לא ייתן, הוא לא יסכים. ריקי. נמשיך קטן. וואי, אמא לי, אין סוף הדרך. מה סוף הדרך? מה אתה אוכל? אתה- טעים לך. מוסקה זה נקרא? המוסקה הוא המפרום. זה. תטעם מהמפרום איך טעים. טוב, אני אפסיק את המצב, עד שתקצר אותנו. ריקי.